שלום לכם, סטטוס חוק, מהדורה של החופש הגדול, אם תרצו. אנחנו כאן עם נושאים שחלקם נוגעים ממש לכיס שלכם, ונפתח ברפורמה שמבקש הממונה על הביטוח ושוק ההון לבצע בפיתוחי הרכב והרכוש במטרה להוזיל אותם. אלא שיש מי שטוען, ההוזלות האלה באות על חשבוננו וגדול, אנחנו נהיה עם זה בהמשך. וכמו שאתם יודעים, אנחנו נמצאים כעת בחופשת הלימודים האקדמיים גם, ונרצה להתעכב על נושא שעולה ויורד לא פעם, והוא שילוב חרדים באקדמיה. האם כדי לקדם את זה יש מקום לוותר על עקרונות אחרים של שוויון בנשים וגברים? מה עם הפרדה? נעסוק בזה, וגם איך לא, הפינה שעשתה לה כנפיים במשק כנפי ההיסטוריה, חקיקה היסטורית, כל זאת ועוד. סטטוס חוק, מתחילים. כולנו מכירים את זה, מגיע התאריך הזה בחודש בכל שנה, שבו אנחנו צריכים להתחיל להתעסק עם הביטוחים של הבית, של הרכב ועוד. אנחנו הצרכנים נבונים, אז אנחנו משווים, בודקים ובוחרים את המוצר הטוב ביותר עבורנו. אבל האמת שההבדלים לא ממש גדולים, והביטוח בישראל גבוה באופן יחסי. הממונה על הביטוח ושוק ההון, משה ברקת, שם לו למטרה להוזיל את הביטוח ולהגדיל בעיקר את התחרות. המקום הראשון אותו הוא סימן הוא מוסכי ההסדר ורשימת השמיים. כן, כן. על פי הטיוטה שהגיש, התלות הזאת בין חברות הביטוח למוסקים אינה טובה בעינה, ויש לנתק אותה. אלא שעל פי איגוד המוסקים מדובר בפגיעה אנושה בענף, שלמען האמת צריך לומר, לא נהנה מיחסי ציבור טובים מדי, ואולי זאת הסיבה שהוא גם הראשון שאליו יורים את החצים. נמצא איתנו כאן רונן לוי, יושב ראש איגוד המוסקים. שלום לך. שלום רב. טוב, אז אנחנו מתחילים בשאלה הראשונה. אתם ביקשתם לעצור את הרפורמה או את החקיקה הזאת, ופניתם ליועץ המשפטי לממשלה, כי מה, איפה זה פוגע בכם בדיוק? כי אין שום קשר בין הכותרות שעכשיו הקראת לבין האמת. הממונה על שוק ההון והביטוח, הוא אומר רפורמה. הוא מחבר בין הדברים. יש כותרת. אוקיי. לא צריך לנמק. היופי ברשויות במדינה היום, שכל ראשי הרשויות הם הרגולטורים החדשים, שבאים מחברות הביטוח ונהיים רגולטורים, הם לא צריכים לנמק. הם אומרים המוסכים, מאשים את המוסכים. קל נורא להאשים את המוסכים. כן. אבל אין שום קשר, בין מה שהכותרות שהוציא לעיתונות לבין האמת. אנחנו לא כועסים על זה שהוא רוצה לפתוח את השוק, הפוך, אנחנו ביקשנו. מי שאלה את זה לכנסת זה אנחנו, איגוד המוסכים, אנחנו רוצים לפתוח את השוק לכל המוסכים. אוקיי. בא מהממונה על הביטוח הקודם, הממונה הקודמת ולא הסכימה. אני רצה שיהיו 200 מוסכים מתוך 1,200 שמתעסקים בחוץ, שהם יוכלו לקבל את העבודה. מה שאנחנו מכנים מוסכי ההסדר. נכון. היא רצתה שהמשך השליטה יימשך. ואנחנו הלכנו עם זה לכנסת, איתן קבל קידם את חבר כנסת איתן קבל, שיושב ראש ועדת הכלכלה, הוא קידם את זה, יחד עם החקיקה. עכשיו יש לנו בעצם, נוצר איזשהו מין מצב כזה של איזה לימבו עכשיו. שיש לנו חוק שחל על כל המוסכים בכל הארץ, חוץ מלמוסכים שעובדים לטובת חברות הביטוח. שם לא חייבים לתקן את האוטו טוב, לא צריך לשים חלק מתאים. יש לך עכשיו באיזשהו כרגע לימבו בחקיקה, שעדיין כאילו אף אחד לא יודע מה לעשות איתו. הבנתי. עכשיו תראה, אני אקשה לך, אני אבוא מהצד של הממונה על הביטוח ושוק ההון. הטענה שלהם הם שהקשר בין המוסכים המורשים לבין חברות הביטוח הוא קשר בעייתי, צריך לנתק אותו, ומציעים... זה לנתק אותו, זה בדיוק ההצעה שלו. לא, כן, אבל אני... זה בדיוק הפוך. זהו, אני אומר, ואז הם אומרים... במקום שיהיה דבר כזה שנקרא מוסכי הסדר, אנחנו נציג כאן איזשהו קו של סטנדרטים שהמוסכים צריכים לעמוד בהם. מוסך שיקבל על עצמו את הסטנדרטים של חברת הביטוח. זה רק בפוליסות פרמיום. כן, של חברת הביטוח, הוא יוכל להיות חלק ממוסכי ההסדר. למה יש בזה בעייתיות? איפה הבעייתיות בזה? הוא מציע קודם כל שתי פוליסות סגורות, שאומר שאם אתה תקנה את הפוליסות הזולות, שזה כאילו פוליסות, זה תוכניות ביטוח, זה לא פוליסות. אוקיי. לכן אני אומר שכל הזה, באמת, מה שהוא הציג לציבור, זה ההונאה הכי גדולה שאני אי פעם ראיתי בעניין הזה. עד כדי כך. עד כדי כך, כי זה לא ביטוח, זה תוכנית ביטוח. עכשיו, מה זה תוכנית ביטוח? הפוליסה התקנית נשארת. איך מתקנים את הרכב, הפוליסה עצמה, היא נשארת. שיש חוזה ביני לבין המבוטח, בין המבוטח לבין חברת הביטוח, חוזה הזה נשאר. אוקיי. זה אומר, אני אוזיל לך את הפוליסה. איך אני אמכור לך פחות, אתה תקנה את הפוליסה בלי גרירה. חוכמה גדולה. אני אקנה לך, אבל את העניין של התיקון של הרכב, משה, עכשיו, מהו קושר סיכון? אני לא הצלחתי להבין איך קושרים סיכון של מבוטח. נגיד אם אני אחד, אם מבוטח עושה 4 תאונות בשנה, הסיכון הוא שלו, לא של המוסך. אבל אם הוא הולך למוסך הסדר, מוחקים לו את ההיסטוריה של התאונות. זאת אומרת, וואלה, משהו פה מסריח. איך יכול להיות שאם אני באמת אחד שעושה הרבה תאונות בשנה, במקום שהפוליסה שלי תעלה, אם אני אלך למוסך הסדר של חברת הביטוח, אז מוחקים לי את היסטוריית התביעות, אני יכול לעשות כמה תאונות שאני רוצה. זאת אומרת, אני לא הצלחתי להבין, גם אגב, אין שיטה כזו בשום מקום בעולם. רק בישראל, שיש בה כנראה קשר הון שלטון מטורף, רק בישראל אפשר להציג משהו לציבור שהוא בכלל...
הטעיה שאפשר בכלל להפריש. עכשיו, אתם, דיברנו על זה מקודם, לא מתנגדים לניתוק הזה בעצם. הפוכו. אתם רוצים, אבל יש לכם בעיה, ואתם שמים כאן את האצבע, שחברות הביטוח הם אלה שיקבעו מהם הסטנדרטים, ומי יכול לעמוד בסטנדרטים האלה. אנחנו, הסטנדרט עצמו נקבע לפי החוק, ועל בסיס זה אנחנו מקבלים רישיון. חברות הביטוח... היום, כיום. נכון, הם רוצות לשנות את הסטנדרט. נכון. לכן זה נתקע בחקיקה, והעניין של חברות הביטוח ומוסכי ההסדר נתקעו בחקיקה, והם הצליחו בעצם לעצור את החקיקה במקום ברגע שזה הגיע אליהם. ואז אמרו, לא נלך למפקח לביטוח, נעשה איזשהו הסדר. בהסדר הזה, כל הקומבינות בעולם מנסים להכניס, כדי שאנחנו נקבל בסוף תיקון. כלומר, תן דוגמה. אומר שאם אני עכשיו בעל המוסך, ויש לי לצורך העניין אוטו 2018 שיוצר בגרמניה, אם אני נכנס למוסך הסדר, די סביר שהוא יצא אחר כך כמו מיוצר חצי גרמניה, חצי סין. כן. כי זה יותר זול להם. נכון. ברור, אז הם, עכשיו, בחוק חוזה הביטוח, בכל מה שאנחנו מכירים בפוליסה התקנית, צריך להוציא את האוטו בדיוק כמו שהוא היה לפני כן. אז אני רק להסביר. היום הביטוח בעצם מדבר, יש סעיפים שמדברים על כך שיש חלפים, מה שנקרא חלפים מקוריים, או קרובים למקור ברמה כזאת או אחרת. הם רוצים להשפיע, לא רק שהם רוצים להשפיע. הם רוצים להוזיל מצד אחד, אבל מצד שני גם החומרים. לא רק זה, עכשיו, זה לא שהם שולטים רק על המוסכים, הם שולטים גם על הספקים של החלפים. השליטה שלהם הביאה לכך שיש רק שלושה... הם זה החברות ביטוח, אתם יודעים. נכון, הם עושים מכרזים, הם קונים את החלפים, הם טוענים שאנחנו מייקרים את המחיר. אבל הסוחרים הכי גדולים של החלקים זה הם, הם גם מייצרים את המחירון. אומרת, כנראה שהם רוצים להראות למישהו שהם קונים מאוד יקר, למרות שיש להם הנחות מטורפות, 50% ויותר, הם רוצים כנראה להראות למישהו, הם עושים פיקציה של מחירונים, והכל המוסכים אשמים. הם מוסכים, לא קובעים את המחירים של חלקי החילות. אז אתה יודע מה, עכשיו דיברנו... כל הפיקציה הזו בעצם היא מעורבבת לאיזושהי מסע יחסי ציבור שהוא שקרי, זה מאשים את המוסכים. ואגב, עוד נתון אחד שכמובן הממונה לא חייב לתת, הוא לא רוצה לתת נתונים אמיתיים, או בכלל להציג נתונים לציבור, אלא רק כותרות, כי כנראה יש לו, הוא יודע למה, אני לא יודע למה הוא עושה את זה, אבל בגדול, מתוך 12 מיליארד שקל בשנה הכנסות על ביטוח, 1.8 עד 2 מיליארד הולך לתיקון רכב, הוא בכלל נוגע למוסכים. 2.5 מיליארד הולך על שיווק, אני לא מדבר עכשיו על שיווק לסוכני ביטוח. אתה מדבר על התקציב של חברות הביטוח. ניקח עכשיו תקציב של ביטוח ישיר וכל הפרסומות היפות של הביטוח הישיר ושוקה ושמוקה. אנחנו כבר מדברים על עוד כ-500 מיליון שקל. אז שיחסכו שם, יוזילו, יש להם כל כך הרבה מקום, 10 מיליארד שקל, מקום עצום להוזיל את הפוליסות למבוטחים. אבל שם זה הכיס שלהם. אז שם הם לא רוצים לגעת. אז אתה יודע, כי... אבל בבנו, במוסכים, בפרנסה שלנו, ובאוטו שלך, באיכות התיקון, הם כן רוצים לגעת. אתה יודע, דיברנו על היחסי ציבור של המוסכניקים, מה שנקרא בלשון העם, שלא סובלת מ... הכי קל לתקוף את המוסכים. לא סובלת מתמיכה, אבל גם חברות הביטוח, גם הם לא נמצאות בראש החברות האמינות ביותר, אבל העניין שאני אנסה להבין, הרי הממונה, מה שנקרא, מבחינתו, שינס מותניים וניסה לראות איך הוא מוזיל. איך אתה... לא שינס מותניים. אם אתה, אם, לא רק שני, ארונן, אם אתה עומד במקום שלו, מאיפה אתה יכול, התחלת לדבר על העניין של התקציב? במשך עשור. אבל אתה אומר פשוט, כל מה שקורה בעניין של ההכנסות של חברות הביטוח, שם הם פשוט יכולות להרוויח פחות, אני מבין, נכון? הוא צריך לזכור שהוא בא לייצג את הציבור. הוא עכשיו, לצורך העניין, הוא בממשלה. הוא רשות מטעם הממשלה, הוא לא צריך לייצג את חברות הביטוח. גם את יציבות חברות הביטוח שהוא רוצה לדבר עליה כל פעם בכנסת, נכון. שיעשה את זה מפוליסות ביטוחי החיים. ביטוח רכב הוא לא קשור בכלל. הוא זה מה שנקרא non-life insurance, הוא בכלל לא קשור. אז על שמה... זה ביטוח מאוד נפוץ. לא, אבל אתה לא יכול להפיל את יציבות העניין של חברות הביטוח על עניין של ביטוחי רכב. כאילו מה שמעניין בעצם את הציבור למעשה. הרי הציבור לא יודע שנגיד בחברת ביטוח אחת היא מוכרת בביטוחי משנה את כל הפוליסות. הסיכון שלה הוא 5%. אבל הציבור בכלל לא יודע את זה. אז הציבור לא מכיר את זה. אז למה שהוא לא יבוא ויגיד את האמת לציבור? הם בעצם באים לי סיכון. אבל אני, כשאני קונה רכב, אני קונה פוליסה, אני רוצה לקבל בסוף תיקון איכותי. אני רוצה לבחור את המוסך שאני רוצה, שאני סומך עליו. ושלא ישלחו אותי לאיזה מוסך מטעמם ויגידו לו מה לעשות. ושמיים מטעמם שהם יגידו, שהוא יגיד למוסך מה לעשות. אני בסוף הקטן, שאני קניתי פוליסה, בסוף, בשביל מה אני קונה את הפוליסה? רק בזמן שאני ממש אותה, נכון. אני ארצה לקבל, נכון? אני לא קניתי אותה כדי שהיא תעלה לי 1,000 שקל, אבל כשאני אבוא בסופו של דבר לתקן את האוטו, לא יתקנו לי אותו. אני מעדיף שהיא תעלה לי 1,200 שקל, אבל כשאני אקבל את האיכות שאני זכאי לה. אז כדי... אתה מבין? הוא לא מפקח. כן. הוא מספר עכשיו כמה תעלה הפוליסה. לא בוא תספר לי מה אתה נותן לי כשאני ממש אותה. הבנתי אותך. אז אם אתה רוצה להוזיל את הפוליסה, אל תוזיל אותה מהשירותים שאני אמור לקבל מהביטוח עצמו. הוא יכול להוזיל אותה. איך הוא יכול להוזיל אותה? הוא יכול להוזיל אותה. קודם כל הוא מפקח על המחירים. לא יכול להיות שאם עכשיו גונבים מכוניות
ונותן להם לתמחר את זה לפי קוסט פלוס. הרי מה שקובע את מחיר הפוליסה זה הטוטל לוס. נכון. זה העלות של הרכב שלך. היא קובעת. לא תיקון חלקי. התיקון הזה חלקי הוא באמת הוא בשוליים. אם ניקח עכשיו, כשמדברים עכשיו, העלות עצמה של התיקונים, שזה 50% על גניבות, זה נכון, 30% על גניבות, וטוטל לוסים שהם יוזמים. יש כל מיני מה שנקרא אובדן להלכה. אתה מכיר את, את הדבר המטורף הזה בישראל? זה כל המכוניות האלה שמבחינת המבוטח הוא טוטל לוס, אבל הם מוכרים אותם. חברות הביטוח סוחרות הרכב, אגב, הכי גדולות גם בישראל, חוץ מסוחרות חלקים, הכי גדולות, אמיתי. הם קונים את האוטו מהמבוטח, מוכרים אותו לסוחר, הסוחר הזה מוכר אותו לסוחר אחר שמתקן את הרכב בשטחים, שם קריות אוויר משומשות ואיזשהו נגד, כדי שאנחנו לא נדע שאין קריות, כי הוא לא יחליף את המחשב ואת הכל, כי בגלל זה חברת הביטוח השבית את האוטו. זאת אומרת שמגלגלים רכב כמעט... הם מחזירים אותו, הם מוכרים אותו בלי רישיון. עכשיו הם מקבלים את... עם רישיון, סליחה. אם הרישיון הזה יורד, אם האוטו יורד מהכביש, מקבלים על האוטו מסוחרים 5% עד 8%. אם מצליחים למכור אותו עם רישיון, זאת אומרת, אם הם מצליחים לתפוס שמאי שעושה מהשומר פלסטלינה ומועך את הנזק כלפי מטה, ופחות מ-60%, זה אותו רכב עם אותו נזק שהוא אמור להיות גרוטה שצריכים היה לגרוט אותה, הם בעצם מוכרים אותו עם הרישיון, אותו זה חוזר לכבישי. ואתם עושים את כל הקומבינות בעולם, כל שהמפקח יטפל בדברים האלה וישמור עליי וישמור עליי. אנחנו מדברים על 10,000 מכוניות בשנה שחוזרות לכבישי ישראל מסכנות הציבור, זה פצצות מתקתקות. כן. שאם נגיד שעכשיו, לא יודע מה, בשכם תקנו אותם מצוין, זה לא... כן. בטוח הם לא מחזירים את קריות האוויר. זה ב-100%. טוב, אבל מכירים זה, מכירים כבר, אותו, אז... זה כבר התקדמנו הלאה לגבי הדברים האלה. לא, אז לכן אנחנו אומרים, כן. מפקח על ביטוח, הוא צריך לשמור עליי. שורה תחתונה. ועליך. אני גם, אגב, המוסכניקים, שצריך להסביר. אנחנו 50,000, אנחנו ציבור של 50,000 איש. אנחנו קונים פוליסות לנו ולמשפחות שלנו. זאת אומרת, אנחנו קונים פוליסות, בסביבות 150,000 פוליסות בשנה, אנחנו רוצים שידפקו אותנו. אנחנו צרכני פוליסות הרבה יותר מאשר הם צרכני... תיקוני מוסך. הבנתי אותך. אז אנחנו גם לא רוצים להידפק, לא רוצים לשלם, כאילו לא רוצים לשלם יותר, ואני רוצה בסוף לקבל את התיקון שמגיע לי. רונן לוי, יושב ראש איגוד המוסכים, ראינו פה ממש פתח קטן לדבר מאוד מורכב, ואנחנו מאמין שעוד נשמע על זה בכנסת ה-22. תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה, לא דיברנו על המכתב שהוא ניסה לעשות עכשיו. לא עוד יגיע, אתה יודע מה עוד נגיע לפה בכנסת ה-22. תודה רבה. זה לא פחות חמור. תודה לך. עכשיו אנחנו עוברים לחקיקה היסטורית. בשבועות האחרונים, מאז נבחר המבקר החדש, מתניהו אנגלמן לתפקידו, יש שטוענים כי הוא חוטא לתפקידו, ואף כינו אותו מפרגן המדינה, ולא מבקר המדינה. אז מה היה בבסיס חוק יסוד מבקר המדינה כאשר נחקק? הנה. חוק יסוד מבקר המדינה נחקק בידי הכנסת ה-11 ב-15 בפברואר 1988, והוא מסדיר את כלל ההלכות הכלליות והסדרת מעמדו של מבקר המדינה. חוק היסוד נחקק על מנת לאגד חוקים קודמים ולקבוע את תפקידיו ואחריותו של מבקר המדינה, כמו גם את אחריותו רק בפני הכנסת ולא הממשלה. חוק היסוד קובע כי המבקר, אזרח ותושב ישראל, יבחר על ידי הכנסת בהצבעה חשאית לתקופת כהונה אחת של 7 שנים, ובאפשרותה גם להדיחו מתפקידו, והיא אף קובעת את שכרו בהחלטת ועדת הכנסת. אם יבחרו, חוק היסוד קובע כי על מבקר המדינה להצהיר הצהרת אמונים בלשון הדברים, אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולחוקיה, ולמנה באמונה את תפקידי כמבקר המדינה. זהו כבוד גדול עבורי ועבור משפחתי, מוסד מבקר המדינה ומאבני היסוד של מדינת ישראל, ואני נכנס לתפקיד בענווה חדור שליחות לאומית. מבקר המדינה מבקר את משק הכספים של מדינת ישראל, את חוקיות אופן השימוש במשק הכספים, ההכנסות וההוצאות ואופן החזקת הרכוש הציבורי. כמו כן, המבקר בוחן את מידת החיסכון והיעילות שבו נוהגת הרשות המבצעת ואת תואר המידות של אנשיה, אם לא מעלו בתפקידם או נטלו לחיסם מן הרכוש הציבורי המופקד בידם, ניהולם התקין של גופים אלו, וכל עניין אחר שהמבקר רואה לנכון לבדוק ולבחון, הרשות נתונה בידו. מתוקף תפקידו, החל משנת 1971, משמש מבקר גם כנציב תלונות הציבור. הגוף הנתון לפיקוחו של מבקר המדינה הוא הרשות המבצעת, הכוללת את משרדי הממשלה, הרשויות המקומיות וכל מפעל, מוסד, קרן, תאגיד, המתוקצבים על ידי המדינה או הממשלה, שותפה באופן כלשהו בניהולם, או תומכת בהם במישורין או בעקיפין. כמו כן, כל גוף, מוסד, קרן ותאגיד שהכנסת החליטה שהם נתונים לביקורת המדינה, המפלגות השונות, מגן דוד אדום וחברת החשמל. מתוקף תפקידו הייחודי כמפקח על ביצוע חוק מימון המפלגות, הוא רשאי להמליץ ליושב ראש הכנסת על הטלת סנקציות כספיות על מפלגות שלא פעלו כשורה.
בשנים האחרונות התעצמה המגמה לפי התפקידו של מבקר המדינה אמור להיות גם נציב זכויות האדם של מדינת ישראל. עם זאת, נטען כי מהלך זה דומה בהיקפו למהפכה החוקתית, משולל זכות חוקית, תיפר את האיזונים בין הרשויות, ויפגע באמון הציבור ובתפקודו של מוסד מבקר המדינה. החוק קובע כי כדי להעביר את מבקר המדינה מתפקידו, נדרשת הצבעה בכנסת שבה יושג רוב של 3/4 מחברי הכנסת. בשנים האחרונות יש לעתים ביקורת על מוסד מבקר המדינה, על כך שאין לו מספיק סמכויות ביצוע, והביקורת שלו חסרת השפעה. זהו, אז כידוע לכם, אנחנו בחופשה האקדמית, ועוד מעט ישובו המוני הסטודנטים והסטודנטיות לספסל הלימודים, ביניהם גם לא מעט סטודנטים וסטודנטיות חרדיים. אך בשונה מהסטודנטים החילונים, אולי, שם ישנה דרישה אחרת, האם יש מקום לענות לדרישה, למשל, לדוגמה, חטמן, להפרדה? או שאולי כדאי למתוח קו כשאנחנו מדברים על האקדמיה. איתנו נמצאים שניים על הנושא הזה בדיוק, עורך הדין הרב אברהם יוסטמן, סמנכ"ל קרן קמח, ואביטל ביר, מובילת מיזם חיבור. שלום לשניכם. שלום. טוב, אז קודם כל אני רוצה הסבר קצר ברשותכם. חיבור, מה זה בדיוק? אז אני באה מתחום של מחקרים קליניים, ומחקר קליני זה בעצם מחקר שנעשה בהשתתפות בני אדם. בתוך בית חולים, לפני שאנחנו קלים תרופה חדשה או אביזר חדש, עושים ניסויים על בני אדם, מפוקחים, אתיים כמובן. ומי שמתפעל את כל המחקר הקליני זה מתאמות מחקר. וראינו שיש לנו חוסר מאוד גדול מתאמות מחקר. הרבה מגיעות עם תואר ראשון ושני, מתגלחות, לומדות את השטח והולכות למקומות אחרים. ואמרתי שבעצם יש פה הזדמנות של win-win, אני יכולה לקחת אוכלוסייה חרדית, שבאה מהמגזר החרדי. פניתי בעיקר לאוכלוסייה של נשים בנות 40 פלוס, שאין להם תואר אקדמי, כי לפי הרגולציה גם ישראלית וגם עולמית, אין צורך בתואר אקדמי. ואמרתי, זה יהיה בעצם רווח לכולם, כי הם מרוויחות מקצוע מעניין, מאתגר, בשיא הטכנולוגיה, עם אופק תעסוקתי וכסף מכובד, והבית חולים ירוויח עובדות נאמנות שישארו, שהם גם במקרה נבד בבלינסון, זה יכול להיות בכל בית חולים בארץ, זה פריסה ארצית. והכשרה איך היא נעשית? הכשרה היא נעשית, זה קורס GCP שמותאם לאוכלוסייה חרדית שפיתחתי, אני כבר הרבה שנים מרצה בתחום הזה. בתוך בית החולים? לא, זה מיזם פרטי. הייתה התגייסות מדהימה של כל חברות הפארמה ובתי החולים בכל רחבי הארץ, כי לכולם יש צורך בכאלה עובדים, וזה גם בעצם מי שיכולה מאילת לעבוד, וגם בצפת, וזה בכל מקום, וזה נושא שהוא מאוד מאוד מעניין ומאתגר, והם עד היום לא נכנסו בכלל לתחום הקליני. יפה. ורק עוד משהו קטן, צריך להבין שבעצם... לא, אנחנו נמשיך, אנחנו רק התחלנו. רק התחלנו, רגע, ניתן לעורך הדין הרב יוסטמן... בלי הרב. בלי הרב? לא רב עם אף אחד. אבל אני אתן לך, מה אכפת לך? אני כבר מפרגן לך, אז בוא... מנכ"ל קמח, תסביר לנו מה זה. קמח פה זה, אתם... מה שנקרא אולי כוח דוחף לכל האירוע הזה שדיברנו עליו על חרדים באקדמיה. כן, אנחנו כבר 12 שנה למגרש, התחלנו כקרן פילנטרופית למתן מלגות להכשרה אקדמית ומקצועית. קמח זה ראשי תיבות קידום מקצועי חרדי, וגם אם אין קמח אין תורה במשחק המילים המתחייב. במהלך השנים אנחנו פרסנו כנפיים ובעצם תכללנו עוד הרבה תחומים של תעסוקת חרדים שנוגעים בין אם בקידום, בין אם בשירות ציבורי, נושאים שונים, יש השמה בפועל, כל מיני תחומים שקשורים לתעסוקה. התקציב השנתי שלנו הוא בסביבות 50 מיליון שקלים, כשחלק גדול ממנו מגיע מממשלת ישראל. איזה משרדים מותר לשאול? בדרך כלל משרד העבודה והרווחה, אבל יש עוד משרדים ששותפים לעניין, לפעמים משרד המדע, לפעמים משרד לענייני ירושלים, כשמדובר בירושלים וכל כיוצא בזה. אתה אומר 12 שנה אתם בעסק, בוא... תן לי קצת פרטים, עקומת הגדילה של החבר'ה החרדים באקדמיה ובכלל במשרדים ממשלתיים. אז הם הצטרפו לפני שאנחנו נכנסנו לעסק, אז בואו נדבר על זה שהאקדמיה החרדית נמצאת סדר גודל של 20 שנה על המפה, פחות או יותר. בעצימות נמוכה התחילה כמובן, והיום כבר יש מבחר די גדול, יש גם אוניברסיטאות שמשתפות פעולה עם העניין הזה וכו' וכו'. אנחנו מדברים היום על סדר גודל של 13,000 סטודנטים חרדים וחרדיות. זה וואו, אבל מתוך... גדי שנה? בזמן נתון, כלומר. כאשר... על נגיד שנה א' ב' ג' אתה מדבר. כן, okay. כאשר כלל הסטודנטים בישראל זה משהו שנושק ל-300,000, סכום אחר לגמרי, מספרים אחרים לגמרי, אבל עדיין מדובר בהאצה לא קטנה של השנים האחרונות, הרבה מאוד נוערים. חייבים לומר שהאקדמיה מבחינת תעסוקה חרדית היא אופציה אחת. אוקיי. היא לא האופציה כמו שחלק גדול אולי מהציבור הכללי רואה בכניסה לעולם המעשה, כי קצת
אתה יודע, חילול השם להגיד אקדמיה לעולם התעסוקה, אז אני מדבר על עולם המעשה בכללותו. אנחנו דווקא רואים את האקדמיה יותר כמפתח לעולם התעסוקה, ופחות עם ההגשמה והחזון וכל מה שהאקדמיה הייתה אולי... פחות העניין הרוחני, הרוחני או שהייתם... יותר האתוס, פחות האתוס, יותר הלמייסה, מה שנקרא ביידיש ברורה, ו... לכן אנחנו משתמשים בהמון כלים, זאת אומרת, האקדמיה היא חלק מהכלי הזה, okay. חלק מהכלים הללו יש כלים, כלים של הכשרה מקצועית, יש הנדסאים, יש השמה ישירה וכו' וכו'. אז אנחנו באמת, אתה יודע מה, נפתח קצת העירייה מהאקדמיה עצמה, ואני חוזר אלייך, אביטל. חלק מהעניין באמת שמדברים עליו בשילוב חרדים, חרדיות במקרה שלכם, זה סביבת העבודה. האם סביבת העבודה מתאימה, סביבת עבודה חילונית לרוב, מתאימה גם לאנשים האלה? נתקלתם באתגרים מסוימים שהייתם צריכים איכשהו לחפר עליהם? אז קודם כל, בית חולים הוא מיקרוקוסמוס של החברה הישראלית. הוא באמת יודע להכיל גם יושבת ערבייה שצמה רמדאן ליד חרדית, ליד חילוני. זה באמת, הלוואי שכולנו היינו מאמצים את המודל הזה. בית החולים יודע לתת את הצרכים המיוחדים גם לאוכלוסייה כזאת. יש לנו למשל בבית חולים רבין, מישהו שמש אחראי וממונה על חרדים ונותן להם את המענה כשצריך. משק דת, אם תרצי. משק חרדים ככה. חוץ מזה, זה... זה גם נשים שבעצם צריך להבין שאין להם תואר אקדמי, והם בנות 40 ומשהו, ובעצם זו הזדמנות האחרונה שלהם להשתלב בשוק העבודה. אם הם לא משתלבות עכשיו, אין מקום שיקבל אותם, יש להם עוד 20-25 שנה להתעסק ולעבוד, וחבל שהם לא יעבדו. את נתקלת במקרים שבהם היה חיכוכים בין אחת העובדות לחברה החרדית? אז היה הרבה מאוד אתגרים. אני באה מבית דתי וחשבתי שאני יודעת הכל, אבל כנראה שלא. היו הרבה שאלות, למשל, על טלפון כשר. עכשיו, דווקא בבית חולים, הסינון של האינטרנט הוא מאוד מאוד גדול, לא מטעמים של דת. אז אמרתי, גם אם תרצו, אתם לא יכולות לא אפילו גוגל ולא וואטסאפ ולא כמעט שום דבר דרך המחשבים. מערכת הפנימית היא מאוד מאוד מאובטחת. לא צריך וואטסאפ ולא צריך טלפון פתוח. אפשר להסתדר עם טלפון כשר. מתאמת המחקר לא אמורה להשתמש בפסיליטי שמביאה איתה, אלא משתמשת בעצם בממשקים של בית החולים, וזה גם היתרון. מעבר לזה, אני חושבת שגם זה שחרדיות משתלבות בתוך בית החולים נותנות את המענה כאופציה טיפולית לבכלל האוכלוסייה החרדית. אני לא בטוחה שמישהו חרדי שעבר שני קווים של סרטן, והוא יודע שיש בכלל אופציה טיפולית חדשנית, מחקרית, שהוא יכול להצטרף אליה. כאשר הוא שומע בבית הכנסת שיש מישהו שעובדת בתחום הזה, אז הוא ישאל אותה, רגע, מה זה האופציה הזאת? כי בעצם לבחור חרדי או למישהי חרדית יש את ההזדמנות להשתלב באופציה טיפולית חדשנית, כן. בדיוק כמו מישהו אחר. יפה, זה לא רק לסייע לא לאוכלוסייה ברמה התעסוקתית, אלא אפילו לפתוח את האוכלוסייה הזאת בכלל לתחום הזה. עורך דין יוסטמן, אני מתעכב איתך גם, דיברנו על נשים חרדיות, אולי שם, באופן, לנו במחשבה שלנו, יותר פשוט לחילונים. כי באמת, התפיסה היא הגבר בכולל והאישה עובדת. האתגר הוא עם הגברים, נכון? גם לתעסוקה וגם לאקדמיה, לא? האתגר הכללי מבחינת אחוזי התעסוקה הוא בוודאי לגברים, שנמצאים היום באזור ה-51% לעומת 73% לנשים החרדיות, שזה כמעט האחוז הכללי, מה שאין כן הגברים החרדים שאי שם במרחק שנות אור מהאחוז של הגברים הכלליים. אבל תתפלא דווקא, אתה שאלת קצת אפרופו החיכוך והאפשרות לחיים ביחד, מה שחיבור עושה אולי מספר את הסיפור כולו. בעצם יש פה שני עולמות. יש את עולם התעסוקה, שככל שאתה חופר בו ובודק אותו ומגלה, אתה יכול לגלות בסניף בנק, בתל אביב, אדם חרדי, אתה יכול לגלות בבית חולים, אדם חרדי. אתה רואה את זה כל היום, אתה לא באמת מבין שיש פה סיפור. איפה הסיפור? באקדמיה. אז אתה פותח עיתונים ואתה קורא פתאום שיש בעיה, שאולי מישהו מנסה, בוא נעשה את זה על השולחן, הפרדה בכיתות, הפרדה בקורסים, זה לב המחלוקת אולי. נכון, הפרדה באקדמיה, אם הפרדה נחשבת להדרה או לא נחשבת להדרה. לא סיפרתי, אבל אחד הפרויקטים הגדולים שאנחנו עושים, זה פרויקט משפיעים, שזה חרדים לשירות המדינה, שיושב על צוערים לשירות המדינה. נכנסנו שם עם מחזור גברים, מחזור נשים, חטפנו ישר עתירה לבית הדין לעבודה. היה לא תהיה ששירות המדינה יבצע אפילו קורסים בנפרד. ואנחנו אמרנו, רבותיי, זו דלת הכניסה, מדובר באנשים חרדים מאוד, אנחנו מנסים להביא את החרדים ביותר, דלת הכניסה, תנו להם להיכנס פנימה. ההשמה בוודאי בשירות המדינה היא מעורבת. אז מדובר על הכשרה של חצי שנה, שאגב היא הכשרה מאוד אישית ומאוד פיתוח אישיות וכל מיני דברים כאלה, אמרנו, שם אתם צריכים לתת לנו קצת מרחב, כי אחרת הם לא יבואו. אבל שם זה יותר קל, אני חושב האקדמיה גם כתפיסה,
כמקום שהוא מקום מאוד הומני, והשוויון שם הוא נחלת הכלל, שם יש את ה... אז אני רמזתי על זה, רמזתי על זה בראשית דבריי. יש שם בעייתיות מסוים מבחינת, אתה יודע, דיקנים של אוניברסיטאות ובכלל. באמת, אז אני רמזתי על זה בראשית דבריי, שבאמת יש פה התנגשות בין תפיסות עולם, כי בסופו של דבר האקדמיה, כפי שהיא, עם כל מה שיש בתוכה, ב-200 השנים האחרונות, באמת מייצגת משהו עבור הציבור הכללי. הציבור החרדי מגיע עם המטענים התרבותיים והרוחניים שלו, ואומר, תנו לי להיכנס איך שאני, כמו שאני, עם החליפה שלי, לתוך חל השן הזה. ונוצרת פה התנגשות מובנית, אי אפשר לברוח מזה. כך לדוגמה את העניין הזה, למשל, שהאקדמיה נחשבת לגורם... סיכום, בבקשה. מחלן. אז זה בוודאי התנגשות, אבל אני חוזר ואומר, אנחנו מדברים על שערי כניסה. וכשמדובר על שערי כניסה, הציפייה שלנו היא, שבדיוק כמו שהגברת הנכבדה לידי עשתה, זיהתה בקיה. אגב, אנשים החרדיות הן הרבה יותר רגישות בנושא הזה של ההפרדה. זיהתה צורך, וזיהתה מקום שיכולה ליישם את הצורך בצורה טובה, היא הלכה עם זה. ולשם אנחנו מכוונים. אני ממש, אני אגיד בעברית פשוטה, מתבאס שלא נשאר לנו עוד זמן לדבר על זה, כי זה באמת מרתק, אבל אני נאלץ להיפרד מכם. אביטל ביר מחיבור, תודה רבה לכם. עורך הדין יוסטמן מקמח, תודה רבה לשניכם שהייתם איתנו כאן. ואנחנו מסיימים עוד תוכנית של סטטוס חוק, אנחנו נהיה כאן גם בשבוע הבא. הצעות אתם יכולים לשלוח אליי לטוויטר, יניר קוזין בעברית ובאנגלית, וזכרו, עד הפעם הבאה, שימרו על החוק. תודה.